24 שעות מתוחות מאוד לפנינו, עוד יממה, נועלים את הקלפיות, ובעצם השאלה הגדולה היא מי יחזור או תחזור לבית הלבן כנשיא או נשיאה של המעצמה הגדולה בעולם. אז הסקרים ממשיכים להתפרסם, הם ממשיכים להיות צמודים, סותרים, מנוגדים. למשל, לפי ממוצע הסקרים של אתר 538 במדינות המתנדנות, דונלד טראמפ מוביל בפנסילבניה, ג'ורג'יה, צפון קרוליינה, נבדה ובאריזונה, בעוד שהאריס מובילה במישיגן ובוויסקונסין. עכשיו יצא סקר של יוגוב שמראה שהאריס מובילה בחמש מדינות מתנדנדות ודונלד טראמפ בצפון קרוליינה וג'ורג'יה. גם הסקרים שבחנו את ההצבעה של כלל הבוחרים האמריקנים, לפי הסקרים מהימים האחרונים של יאו, איימרסון קולג' ו-NBC, שני המועמדים נמצאים בשוויון מוחלט בקרב כלל המצביעים. אני חושבת שאם נלך היום לכל מדינה מתנדדת ונשאל מי מהמועמדים הולך לזכות, אף אחד לא יודע. כל אחד בטוח ב-100% שהמועמד שלו הולך לזכות. אין אפילו יתרון קל לאחד מהמועמדים. אז בגלל כל הסקרים הצמודים האלה, כבר כוחות הביטחון והשירות החשאי הציבו ברחבי וושינגטון הבירה כבר אמצעי הגנה וגדרות מתכת בגובה של 8 מטרים מסביב לבית הלבן, מסביב לבניין הקפיטול, בשביל שלא יהיה את מה שראינו בשישה בינואר. ובעצם כדי למנוע את זה, אבל חשוב גם עוד יותר לדבר. שבהקשר הזה, ליבי, גם כדאי להזכיר את הדברים שטראמפ חוזר עליהם גם היום. הוא אומר בעצם האפשרות היחידה של האריס לנצח זה אם היא תזייף את הבחירות. נכון. כלומר, טראמפ כבר מתחיל לבנות מבחינתו איזשהו נרטיב שאולי ישרת אותו אם הוא יצטרך אותו למקרה שהוא יפסיד. אני חושבת שהרפובליקנים לא יסכימו לוותר על מה שנקרא ב-2020, שהם מרגישים היום, הרפובליקנים, שהבחירות של 2020 נגנבו מהם. הם היום שמים אקסטרה אנשים בקלפיות בשביל לשמור שכל האמצעים כאילו שומרים על הסדר הקיים. כן. שלא יקרה מצב שמישהו יכול איכשהו לזייף את הבחירות, למרות שאנחנו כבר רואים ששורפים קלפיות בחוץ, ואנחנו רואים שיש איזשהו קושי בלהצביע לדונלד טראמפ. זה דברים שקורים, אבל גם כן חשוב להגיד שצריך לדבר גם על היום שאחרי. אני חושבת שגם הרפובליקנים וגם הדמוקרטים כבר מתחילים להכין את הצי שלהם, את הקבינט של האנשים שהולך להקיף אותם, וגם חשוב לי לדבר על איזשהו מחקר. איך שנהוג לומר בישראל בימים האלה, מה האסטרטגיה? אז מה האסטרטגיה, ליבי? אז ככה, אנחנו עוד, באמת עוד מוקדם לדבר על זה. אנחנו שומעים כבר אצל דונלד טראמפ את השמות אילון מאסק, את השמות המוכרים, גם את ניקי היילי, דייוויד פרידמן השגריר לשעבר, ויביקה רמסוואמי. אנחנו שומעים את השמות, והשאלה גם אם האריס תשמור על הממשל הקיים, או שאנחנו נראה איזה שהם אנשים חדשים שם. אבל תופעה כן שחשוב לדבר על לא פחות, על פי מחקר של מכון למדיניות העם היהודי, הם ניתחו כמעט 200,000 פרסומים של חברי קונגרס וחברי סנאט, והם אומרים שם שהרפובליקנים מזכירים את ישראל, חטופים, אנטישמיות ואיראן בתדירות הרבה יותר גבוהה. הם רואים שזה, הם מתעסקים יותר במדיניות החוץ של מדינת ישראל, הרבה יותר ממה שהדמוקרטים מזכירים, שהם מרבים להזכיר את עזה והפלסטינים ושתי מדינות לשתי עמים. אז אנחנו רואים פה איזשהו גם הסתכלות עתידית לממשל הבא. אנחנו רואים פה את הרפובליקנים לאן הם נוטים, את הדמוקרטים לאן הם נוטים, ואנחנו 24 שעות מתוחות ביותר. איך נשען בלילה? כן, אנחנו לא נשען בלילה.